משמיניסט, השעון כבר צלצל פעמיים, ואביבה צועקת לקום, מתעורר, מתלבש מצחצח שיניים, לא לוקח תיק בכלל, ועכשיו אני מוכן, כל היום אני בים. עברתי טסט ראשון, סוף סוף יש לי רישיון, אצל שולי כבר מגיע. עכשיו מבין בשמיים, כל השבוע זה להיות עם השכבה בינתיים, כולם זרוקים כאן בקשתות ואוהבים את המתכונות, אפילו בלי ללמוד. הראש קצת מסתובב וזה מרגיש כואב, תמיד אשמור אתכם קרוב ללב. משמיניסט, אצל היא במשרד שעתיים, היא אומרת לי לא לוותר, בגימל מסיימים ללמוד ובינתיים הצבא ממש קרוב, לא רוצה על זה לחשוב, והשמש שוב הפציע, נזרק על החוף, הסוף מרגיש רחוק, אבל הנה הוא הגיע. עכשיו מגיעים בשמיים, כל השבוע זה להיות עם השכבה ובינתיים, כולם זרוקים כאן בקשתות ואוהבים את המתכונות, אפילו בלי ללמוד. הראש קצת מסתובב וזה מרגיש כואב, תמיד אשמור אתכם קרוב ללב. בשמיים, כל השבוע זה להיות עם השכבה ובינתיים, כולם זרוקים כאן בקשתות ועובר את המתכונות, אפילו בלי ללמוד. מחמיאים ניקודיה, הראש קצת מסתובב וזה מרגיש כואב, תמיד אשמור אתכם קרוב ללב. ועכשיו שזה עבר, לא מאמין שזה נגמר, בלעדינו שפמה לא אותו דבר. איפה הכפיים למחזור מ"ג? אוקיי, קהל נכבד, אנחנו מתחילים במופע, אנחנו נשמח אם תשימו פלאפונים על שקט. תהנו. מה, התחיל כבר? אמרתי לך או לא אמרתי לך? ידעתי שהיינו צריכים לצאת שעתיים קודם. וואלה, היינו צריכים לקחת את ה-GPS. מה יעזור לנו GPS? אם כל פעם שאנחנו משתמשים בו אנחנו מוצאים את עצמנו אצל ההר אחר. וואלה, אני מקווה שכל הקטע של הטקס היה כבר, למה לא אכלתי מ-7 בבוקר. יאללה. סליחה? מי החשמל עליי פה? נו באמת, מה זה החושך הזה? ואיפה הסדרנים שצריך אותם? סליחה, אני מבקש שתשבו, אתם נורא מפריעים. תקשיב לי טוב. אדון, רפי, סדרה. הבן שלנו מסיים פה י"ב, אז תן כבוד. סוף סוף הבן שלנו מקבל תעודה, אני נורא מתרגשת. וואלה, הפעם האחרונה שהוא קיבל תעודה זה כשהוא נולד. אני נורא מצטער, זה מפריע לכולם, תתיישבו. אני גם מצטער שלא ימצאו אותך אחר כך, הבנת? סליחה? אוף, איזה לחץ, אני לא מסוגלת לעמוד בזה כבר. אז תשבי כבר, חירפנת את רבי! וואלה, זאתי, איזה אישה יש לי. מאיר, בוא נעזוב הכל, נצא קצת לחופש, אולי תיקח אותי לצימר. צימר? אי אפשר. למה? יש לך אסתמה. מה הקשר? לכולם רושמים שיש להם לא פוצר נשימה. יאללה, איזה אישה יש לי.
וחוץ מזה, אין לנו כסף. אוף, תמיד חלמנו שיהיה לנו הרבה כסף בסוף החודש. וואלה, היום יש לנו הרבה חודש בסוף הכסף. נו, אבל יש את המבצע הזה עם הנקודות בכרטיס אשראי. כמה נקודות יש לנו בכרטיס? עדנה, יש לנו 2 נקודות בכרטיס. אפשר לעשות משהו עם 2 נקודות? לא, אבל אפשר לחבר ביניהם קו ישר. טוב, אז לא חייב משהו בחו"ל, אפשר גם משהו בארץ, זה גם יותר זול. יש זול את זה המקום טוב. הרומנטי הזה עם הבתים הישנים, הסוחרים והרחובות נשמע טוב. מוצפים במים. מה זה, ונציה? לא, שכונת התקווה. יא, אולי נטוס לתאילנד, אני חייבת לעשות בנג'י. בנג'י! עדנה, אני לא אהיה מסוגל לראות אותך עושה בנג'י. זה יאכזב אותי לראות אותך עושה בנג'י. מה זאת אומרת? סוף סוף טיפלי, אני אראה אותך חוזרת. טיפלי וזהו, נו כבר. אמרתי לך לשים על שקט, לא? לא יכולים פה, רגע. הלו. באמת? תודה. וואלה, זה היה מנהל הבנק. הוסיפו לנו עוד נקודה בכרטיס אשראי. אפשר לטוס עם זה לחו"ל? וואלה לא, אבל אפשר לחבר משולש. מספיק, חבר'ה, הגזמתם. אנחנו רוצים להתחיל, תתיישבו בבקשה. תקשיב טוב, גבר, פעם אחרונה שאני מדבר עליך, רק אני קובע מתי מתחילים את המופע, אתה הבנת? בסדר, מה קרה? בסדר. יאללה, בואי לשבת, בואי, יאללה. זהו הסיפור, על זוג אוהבים. כמו זוג יונים רק, יותר תלמידים. בית ספר שיפמן טירת כרמל, סיפור הזוי, שישמור אותנו אל. האחד ממבר, השנייה מדעית, עוף מוזר. עוד סיפור אחד של אהבה לפני שסוגרים את האור. כמובן שחשוב להזכיר שאת המקור כתב המחזאי ויליאם שייקספיר. מה זה מחזאי? כמו דני רופ. איזה סתום אתה, באמת. אנחנו נספר, אתם תקשיבו רק, עת שנחסיר תשלים מלאכת המשחק. אז זה הזמן להכיר את הדמויות. הרבה ניצבים ו2 ראשיות. האחת כמו שהוזכר, חכמה, יפה, עם קול קצת מוזר. יוליה. כן, יוליה, זהו שמה. היי, גם שוויסטית, סתם בשביל לפלפל את האווירה. איך אני אוהבת פלפלים. ומנגד, עומד בחור. אביר על סוס לבן. או יותר נכון, ארס עם רכב ישן. למי קראת ארס? רומאו, זהו שמו בישראל. מה רומאו, מה אני אוטו? אבי. מה אבי? תקרא לי אבי. זה לא בתסריט. וואלה, חבל עוד מעט גם אתה לא תהיה בתסריט. יש לאבא שלי יום הולדת, אין לי זמן למופע הזה. בסדר. מה בסדר? מה אתה גנוב? תגיד לו מזל טוב. מזל טוב. יאללה, תמשיך. לא עשיתי רגליים. איזה בושות. לראשונה פגש רומאו. וואלה, אבי. אבי. ביוליה, במסיבה בגן נחום. זאת הייתה אהבה ממבט שלישי. זיכרונות מן הפגישה הראשונה כשהצטלבו המבטים. 3 מטומטמים. רומאו. וואלה, אבי, אני מסביר לך. אבי. הסיט מבט לשנייה, אך יוליה כבר לא הייתה במקומה. ומאז הוא לא מפסיק לחשוב עליה. לחשוב! איפה היא יכלה לי סיבוב עכשיו? הנה, תנובה. הוא בדק בפייס אם היא פנויה, מה זה קומפליקטד? והמשיך בדרכו. המשיך. רגע, תן לי לראות אם יש עוד בבגד ים. תמשיך. איזה מבאס אתה, איף. רומאו החליט לצאת למסע, ולנסות לכבוש את ליבה של הבחורה. הוא החליט לכתוב לה מילה חמה בוואטסאפ. תשרפי. משהו קצת יותר ידידותי? הראה. תוך חצי דקה קיבל הודעה. היי אבי, זאת ממו, מתי אתה בא לבקר? כפר, אני עליך. אך, תשובה מיוליה לא הייתה. רומאו כבר החל לאכול סרטים. לא עברה שעה, עברו 2 ורומאו גילה כי יוליה מי"א2. גם שביעיסטית וגם כיתת מדעים. וואלה, כי היא חכמה ואני משתמש בבדידים. אז מה שווה כל סיפור האהבה הזה אם אין בו פרחים וכינורות דביקים שמנגנים? וואלה, אני אדלק עליכם בסוף.
רצה אבי בכל זאת להתחיל עם יוליה, אך הבין כי חבריו לא יסלחו לו על המהלך, ועל אהבה כמו זאת עליו לוותר, ועכשיו אבוי הלב לא הפסיק לחשוב על יוליה. תנך קצת! שבר לי ושוד. הנה סובב אני בצער ימינה ושמאלה, אך הייאוש יוריד אותי שאולה. הכיצד מדבר כזה יכול לקרות? מה עוללתי אלוהי? מה עוללתי? סיימת? רגע, עוד משפט אחד. תן לו. פונה אני אליך נרגש, אלוהי אהבה. עמוד לצידי, עמוד. מה אתם עושים? רגע, מה אתה עושה? מה קרה? מה זאת הדרמה הזאת? תגיד לי, מה קרה? מה זה הדרמה הזאת? אני בחוג תיאטרון, אמרתי קצת נפגין יכולות. זה מופע סיום, זה לא בגרות, תשחק. אך אבוי הלב לא הפסיק לחשוב על יוליה. חת רבק אלוהים, תעזור לי. סיימנו עכשיו. לכל האהבות יש סוף להתחלה, נפרדים רק במבט, בלי לומר מילה. חם ולחוץ, איזה קיץ, מה זה פיצוץ. פגשתי בת, מה זו יפה, ועליי היא התעלפה. בימים המדהימים אהבה מגלים. תספרי, באמת לא לצחוק. שוב פאפה, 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 היי. היא התחילה בלהציץ אל הים ובא להשוויץ. היא קבעה לי, שמה זה מלחיץ, ועליי רק מים לשפריץ. הימים מתחממים, תספרי, באמת לא לצחוק. שוב פאפה, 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 היי. היא התחילה בלהציץ אל הים ובא להשוויץ. היא קבעה לי, שמה זה אלחיץ, ועליי רק מים משפריץ. הימים מתחממים, אהבה מגלים. תספר את הכל ומהר. תספרי, אבל בלי לשקר. שוב פאפה, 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 היי. שוב פאפה, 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 היי. באותו הזמן הגיעו חבריו של רומאו. אבי, אל הכיתה. וואי. מה עוד לא נאמר עליהם? עדינים, נחמדים, משכילים, יפים, נהדרים. הם לא. בני, בית כלבה. שקט.
אני אוהבת את בני. בן כלבה. איפה אבי קרא לי פה? אף אחד לא פה. הלו. מה נשמע כפרה עלייך? איפה את? את רואה אותי? להעיד. קיבלת משלוח ששלחתי לך? שנייה כפרה, שנייה. אז מה אם גדול עלייך ב3 מידות? שנייה כפרה, שנייה. כתוב זה שחור חדש! נו יאללה, יאללה, אין לי זמן, יאללה. לא נבלע. יאללה. יראו אותך ברחוב, יחשבו את כוסית. כוסית! נו יאללה. שנייה רגע. כלב בן כלב, אתה לא רואה, אני בטלפון. יאללה, יותר מהר. קפקזי. טוב, טוב. סבתא, סבתא, אני לא יכול לדבר, סבתא. מה יש בן כלב? תגיד, מה? שלך סנדוויץ'? מה הבעיה עם סנדוויץ'? הוא מלכלך לי את השולחן. אז איפה אתה רוצה לשים אותו על רצפה? מה נראה לך שאתה שם את הדברים שלך על השולחן שלי, אה? קודם כל, תוריד יד. דבר שני, מי אתה? חושב, שאתה. שתגיד לי, איפה לשים דברים שלי. וואלה, אני אבי אבשלומו ואני אגיד לך איפה לשים דברים שלך. מה אתה אומר? מה שאתה שומע. שלי דדה מוגית חנם פטרוני סיגדי לי דדה של מוגית חנם פטרוני סגדול, בוא תגיד לי אז בוא נגיד. חבר'ה. כל הבית ספר צריך לשמוע אתכם? גם יפה, מה קרה? הוא שם את הסנדוויץ' נקניק שלו על השולחן שלי. שלך סנדוויץ' נקניק? מה הבעיה עם סנדוויץ'? הוא מסריח איתה אדידס. אז למה אתה שם אדידס שלך על כיסא שלי? ואיפה אתה רוצה שאני אותו? על הראש שלך? די, מדדה. למה ככה? זה חדש הזבל. מה אכפת לי? אל תגיד לי על סנדוויץ'. אני כן אגיד לך על הסנדוויץ'. אל תגיד לי על סנדוויץ'. אני כן אגיד לך. הלו, חבר'ה, מה קרה? תגידו לי. למה אתה אגרסיבי בן כלב? ככה אני, אין מה לעשות. יום שישי היום. יום שישי? שבת קודש, אחי. תדליק נרות. אמא תדליקי. כן. הוא שם אדידס שלו על כיסא שלי. שלך אדידס? מה הבעיה עם האדידס? למה אתה שם אותו על הכיסא? למה אתה לא שם את הספרים שלך על השולחן שלי? לא הייתי שם את האדידס שלי על הכיסא שלו. עונה.